אזרחי ישראל, בפעם האחרונה שנפגשנו הראיתי לכם את השקף הזה שהציג את ירידת התחלואה בישראל. היום לצערי אני חייב להראות לכם את השקף הבא שמראה עלייה תלולה בימים האחרונים. אני מזכיר לכם, זה עדיין מעט יחסית למקום שבו היינו, אבל זה בפירוש שינוי כיוון. זה מוקדם מדי לומר אם זה שינוי מגמה כללי, אבל לא מוקדם מדי לומר שיש התרופפות כללית במשמעת. אני חושב שכל אחד מכם רואה את זה. אני מודה, זה עובר על כולנו, גם עליי. צפיתי אמש בשידורי הטלוויזיה וראיתי ישראלים שמחים, שמחתי איתם. ראיתי ישראלים משתזפים בצפיפות בחוף הים, רוקדים צמודים זה לזה, ללא מסכות, ושמעתי אותם צועלים. הם אמרו, נגמר הקורונה, הקורונה מאחורינו. לצערי, זה לא נכון. יש לנו הצלחות גדולות, גדולות מאוד במאבק בקורונה, הצלחות בקנה מידה עולמי. אבל המגפה בפירוש לא מאחורינו. היא משתוללת בעולם והיא עדיין כאן בישראל, בינינו ובתוכנו. קיבינו את הלהבות הגדולות של המדורה בארץ, אבל נשארו גחלים לוחשות, וכל רוח קלה מפיחה בהם אש ונוסעת את התבערה למקומות אחרים. אף אחד לא חסין מזה. כל עוד לא נמצא חיסון לנגיף, הוא יחזור ויתפשט אם לא נקפיד על כללי הזהירות. כולנו מצווים לחזור ולשמור על הכללים. כשאני אומר כולנו, זה כולל אותי, את חבריי השרים, את חברי הכנסת, וכולל אתכם, אזרחי ישראל היקרים. הכללים הם פשוטים. לשמור על מרחק של 2 מטר, לחבוש מסכות במרחב הציבורי, לשטוף ידיים ולשמור על כללי ההיגיינה. אם לא נעשה זאת, לא תהיה ברירה אלא לחזור להגבלות במשק ובמרחב הציבורי. אם כן נעשה זאת, נוכל להמשיך לפתוח את הכלכלה שלנו, להחזיר את מקומות העבודה, להחזיר את הצמיחה, להחזיר את התקווה. מעכשיו נעשה 3 דברים במקביל. נהדק את המשמעת שהתרופפה סביב כללי הקורונה, נעודד פעילות של עסקים שמכבדים משמעת זו, ונפעל נגד אלה שלא יקפידו על הכללים ובכך יסכנו את הבריאות של כולנו. צריך לזכור דבר אחד, הנגיף הוא קטלני מאוד. בהיעדר אמצעי הגנה הוא מתפשט בטור גיאומטרי והוא גובה קורבנות רבים בחיי אדם. מספר הנדבקים בעולם כבר חוצה את 6 מיליון. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אתמול היה שיא במספר הנדבקים החדשים בעולם ביום אחד. לצערי הנגיף גם לא מתרשם ממזג האוויר, הוא לא מושפע בכלל מהאקלים. הוא מכה היום בעוצמה במדינות חמות כמו ברזיל, מקסיקו, הודו, פרו, ובאזורנו באיראן, בטורקיה ובמצרים. הוא מכה גם במדינות קרות, בשוודיה שמספר אזרחיה זהה לשלנו ושוויתרה ביודעין על הטלת הגבלות בריאותיות. יש כאלה שהמליצו על דבר כזה בארץ. ובכן, יש היום בשוודיה 4,300 מתים מקורונה. בבלגיה, שאוכלוסייתה גם היא זהה לשלנו ושנקטה אמצעי זהירות, אבל באיחור רב, יש היום קרוב ל-10,000 מתים. לשמחתנו, בישראל זה לא קרה, אבל אנחנו כואבים את מותם של 284 קורבנות הקורונה, אנחנו משתתפים ביגונם של משפחותיהם ויקיריהם. בישראל לא הגענו למספרים מביטים כמו במדינות אחרות, כי נקטנו צעדים יעילים ומהירים בזמן. אבל הצעדים האלה גם גבו מחיר כבד מכלכלת ישראל. לכן עם הורדת קצב ההדבקות, והגענו לקצב הדבקות של בודדים ביום, החלטנו לפתוח בהדרגה את המשק
ויחד איתו את מערכת החינוך. הרי זה הולך בד בבד. אני מזכיר לכם, כשהודענו על הסרת ההגבלות, אמרנו שהפתיחה הזאת תהיה ניסיונית, שהיא תושפע ממצב התחלואה. באחת מישיבות הממשלה, אני המשלתי זאת לניגון באקורדיון. פותחים אותו כשהתחלואה נמוכה, מקבצים אותו כשהתחלואה גבוהה. זוהי שגרת הקורונה. קבענו גם מדדי אזהרה, שלפיהם נתכנס לדון אם יש צורך לכווץ את האקורדיון בחזרה. זוהי בדיוק הערכת המצב שקיימתי היום עם חבריי השרים ועם הצוות המקצועי. אז ראשית, קבענו את הימים הקרובים כימי מבחן, לראות אם יש כאן שינוי מגמה, ואם יש כאן שינוי מגמה שמחייב שינוי מדיניות, כמו סגירת מוסדות החינוך. כרגע החלטנו לא לסגור את כלל בתי הספר, כי הנתונים לא מחייבים זאת, ואני מאוד מקווה שלא נידרש לשנות החלטה זו בהמשך. שנית, אנחנו נעדכן השבוע את התו הסגול של בתי העסק ונתאים אותו למציאות, לשגרת הקורונה. אנחנו כל הזמן בודקים את עצמנו, מתקנים, מדייקים. שלישית, הנחיתי את השר לביטחון פנים להגביר את הפיקוח והאכיפה של הכללים על ידי המשטרה. יש אכיפה מאוד מצומצמת בלשון המעטה. אנחנו נשנה את זה באמצעות המשטרה, וביקשתי גם ממשרד המשפטים לאפשר הפעלתם של פקחים עירוניים. חייבת להיות אכיפה. רביעית, שר החינוך יפעיל אמצעים נוספים כדי להבטיח את שמירת הכללים בבתי הספר, ותכף יפרט זאת כאן. חמישית, נעודד אנשים להגיע לבדיקות ונעשה בדיקות יזומות במקומות שבהם פוטנציאל ההדבקה הוא גבוה. מה שאני מבקש מכם, אזרחי ישראל, זה להקפיד על העיקר. לא צריך להתפלפל, צריך פשוט לזכור את שלושת הכללים המרכזיים שלצערי הציבור שכח אותם. לשמור מרחק, ללבוש מסכות ולשמור על היגיינה. עד שלא יימצא החיסון, אנחנו צועדים במסע ארוך כשלצידנו פעורה תהום. התרחקנו ממנה בכמה צעדים חשובים, אבל בימים האחרונים, עם הזלזול בשמירה על הכללים, אנחנו שוב מתקרבים אליה, וזה חייב להיפסק. כל אחד מאיתנו צריך לדאוג שהוא לא ידבק בעצמו ושהוא לא ידביק אחרים. כולנו ערבים זה לזה. אם נפעל כך, אני בטוח שאנחנו יכולים לאושש את הכלכלה שלנו ולהחזיר את מקומות העבודה במהרה. הנה המסר שלי בתמצית. הקורונה משתוללת בעולם, היא לא פוסחת עלינו. אם לא נשמור על הכללים, היא תחזור ותקה בנו. צריך להדק את המשמעת כדי שנוכל במקביל לפתוח את הכלכלה. נשמור על הכללים, ובעזרת השם, הם ישמרו עלינו. שר האוצר יציג עכשיו את התוכנית שיביא מחר לממשלה לעידוד התעסוקה. אני מזכיר לכם שאמרתי לו כשהוא לקח את התפקיד, שיש לו שלוש משימות: מקומות עבודה, מקומות עבודה, מקומות עבודה. אחר כך כל השאר. ישראל, בבקשה. תודה רבה לראש הממשלה. ואכן, בדיוק כמו שהוא אמר, אנחנו רוצים לפתוח את המשק ולא לסגור. וכדי לעשות את זה, אנחנו צריכים להקפיד על הכללים שאותה מנה ראש הממשלה. אנחנו נמצאים בעיצומו של מהלך קריטי להחזרת המשק לפעילות על ידי מתן תמריצים להשבת מיליון עובדים שיושבים היום בבית למקומות העבודה. ולשם כך גיבשנו תוכנית חדה, מהירה וברורה שניתנת גם ליישום מיידי ביחד עם ההחלטה. והתוכנית אומרת, דבר ראשון, כל מעסיק קטן וגדול שייקח עובד חזרה לעבודה יקבל תמריץ ומענק של 7,500 שקלים החל מהראשון בחודש יוני מיום שני הקרוב. על מנת לעמוד בהצהרה ממשלתית שנאמרה באמצע חודש מאי שקרא להחזיר עובדים
תוך זה שניקח את זה בחשבון, החלטנו לתת מענק למי שהחזיר בחודש מאי גם של 3,500 שקלים. שני המענקים מותנים בכך שהעובד יועסק לפחות 4 חודשים, והתשלומים יינתנו בכל חודש במשך 4 החודשים. כדי לאפשר לפלח שמאוד חשוב לנו, של חיילים משוחררים, של סטודנטים, של עובדי משרות חלקיות, חד-הוריות ואחרות, ואחרים, כדי לאפשר תמריץ להחזרתם לעבודה, הורדנו את הרף שמאפשר את קבלת המענקים ל-3,300 שקלים בחודש. זאת אומרת שגם כל מעסיק שייקח עובד או עובדת שמשתכרים 3,300 שקלים ומעלה כמובן, יוכל כבר לקבל את המענק הזה. ככל שעסק יעסיק יותר עובדים, כך הוא יקבל מענק בסדר גודל גדול יותר. כמובן שהוא לא יוכל לפטר עובדים ולהעסיק חדשים, כי מדובר על כמות העובדים שצריכה לגדול. אני חושב שהתוכנית הזאת, שמלווה בכך שהפעם הבאנו את גוף היישום ביחד עם ההחלטה, רשות המיסים, לאחר עבודת הכנה מדוקדקת בשבוע ומשהו האחרונים שהיו לי כדי לגבש את התוכנית ביחד עם ראש הממשלה, בהתייעצות עם נגיד בנק ישראל וגורמים אחרים, התוכנית הזאת היא תאפשר קבלת מענקים מיידיים. רשות המיסים בחודש יולי תעביר לכל מי שיעסיק מהראשון ביוני כבר את המענק בגובה שנקבע כאן, של 7,500 שקלים. ולכן הפעם ההחלטה צמודה לביצוע. זה היה העיקרון. חיפשנו שיטה שהיא קלה ליישום, קלה לביצוע. עכשיו אני רוצה לומר, כל תוכנית באופן טבעי היא מביאה טענות ומביאה הערות. אין תוכנית מושלמת, אבל התוכנית הזאת היא האפקטיבית ביותר כדי להשיג את המטרה, כדי להחזיר 1,000,000 מובטלים לעבודה לפני שהם עובדים, הופכים להיות מובטלים כרוניים. אלה האחיות והאחים שלנו. אנחנו מחויבים לאנשים האלה לא להפוך אותם למובטלים כרוניים. אנחנו רוצים להחזיר אותם לעבודה. ואם הם יחזרו, אז כל המשק, תוך כדי הקפדה על הכללים, יחזור גם כן לצמיחה. מיד לאחר השקת התוכנית, בכוונתי ביחד עם ראש הממשלה, תוך התייעצות, יש לי יתרון אגב, שעומד לצידי אחד המומחים הגדולים בעולם בכלכלה מדינית. יש מרצים באוניברסיטה ויש פוליטיקאים, השילוב שנובע מכישורים וניסיון, ורואים את זה לאורך השנים, לאפשר לשמור על הכלכלה הישראלית ביציבות, גם בתנועה על גלים סוערים, וכרגע זה הגל העמוק ביותר ששוקע, אנחנו נגבש ביחד, כמובן בהתייעצות עם כל השרים והגורמים המקצועיים, תוכנית כלכלית שתחזיר את ישראל למצב של צמיחה ושגשוג. והערה אחרונה, בתוך התוכנית הקצינו מראש 500 מיליון שקלים על מנת לקבוע קריטריונים אחרים, לא של תמריץ ישיר למעסיקים, כדי לסייע לעסקים שונים לעבור את התקופה הזאת. ואני החלטתי לפתוח את חלוקת 500 מיליון השקלים לשימוע הציבור. אנחנו נעמיד את זה אחרי יום שני, אחרי שנעביר את כל תוכנית הסיוע הישיר, נפנה לציבור ונבקש ממנו להשמיע לנו רעיונות איך הציבור חושב שצריך לחלק למי ואיך כדי להשיג את התוצאה הטובה ביותר. אני חושב ששיתוף הציבור הוא דבר חשוב וחיוני. וכאמור, רק מאמץ משותף שלנו עם כל הציבור, תוך עמידה בכללים, יכול להוביל את מדינת ישראל חזרה למקום הטבעי שהיא נמצאת בו, מדינה מובילה בעולם, מדינה שצומחת, שרמת החיים בעולה, והיא משמשת מודל להרבה מאוד מדינות אחרות בעולם. ביחד, בעזרת השם, נעשה את זה. שבוע טוב. אדוני ראש הממשלה, חברי שר האוצר,
ערב טוב ושבוע טוב. מערכת החינוך היא המערכת הגדולה במדינת ישראל. למעלה משני מיליון תלמידים, למעלה מ-200 אלף מורים, אלפי מנהלים, ונמצא בה הנכס החשוב ביותר לכל אחד ואחת מאיתנו. הילדות שלנו והילדים שלנו, הנכדים והנכדות, וכמובן העתיד של מדינת ישראל. בשבוע האחרון, החל מה-26 לחודש, חלה עלייה מדאיגה שהיא נגזרת מתוך מה שפרט ראש הממשלה בסקירה שלו, ואנחנו איתרנו 137 מקרי תחלואה חדשים במערכת החינוך. מתוכם, באופן ספציפי, בגימנסיה העברית ברחביה בירושלים, 103 מקרים. לאחר הערכת המצב שהתקיימה ובהתאם להחלטת ראש הממשלה, אנחנו עושים פעולות סלקטיביות, סגירה היכן שצריך, בידוד היכן שצריך, אבל מערכת החינוך ממשיכה לנוע. יחד עם זאת, מאחר וההחלטה הזו היא החלטה כבדת משקל, ומצד אחד אנחנו רוצים לשמור על בריאותם של התלמידים, ומצד שני להקנות להם חינוך וידע, אנחנו נוקטים בשורה של צעדים נוספים. ראשית, כמו בכל מקום, אנחנו נחדד את הכללים. שמירת המרחק, ההיגיינה והמסכות יהיו נר לרגלינו. אני הנחיתי הערב את המנכ״ל ואת ראשי האגפים במשרד להעביר מסר אל כל המנהלים ודרכם אל המורים, שאומר שבתחילת השבוע, בימים ראשון, שני, יבוצע תדרוך במסגרת אחד השיעורים לכל התלמידים בנושא הספציפי הזה, על מנת להעצים את המסר. כולכם זוכרים בוודאי שכאשר אנחנו היינו ילדים, בני גילנו זוכרים את זה, חינכו את הילדים לשמור על פרחי הבר, והם חינכו את ההורים. והעובדה היא שהצלחנו בעניין הזה ואנחנו שומרים על פרחי הבר. אנחנו נסייע גם למשפחות באמצעות הלימוד של הילדים. זה הדבר הראשון. הדבר השני, המנהלים בכל בתי הספר ימנו נאמני קורונה, אנשים שבנוסף על תפקידם, בין אם הם חלק מהסגל המלווה או מסגל ההוראה, ידאגו לכך שיהיה פיקוח הולם בבית הספר, שיהיה דיווח מתאים, שתהיה התראה מתאימה, שיהיה ניקיון מתאים, ושיהיה קשר עם הגורמים המרכזיים במשרד החינוך ובמשרד הבריאות. אנחנו נכין צוות משימה בכל אחד ואחד מהמחוזות, יחד עם משרד הבריאות וגורמים נוספים. כאשר יתגלה חלילה מקרה של קורונה, אנחנו נגיע מיידית אל המקום. ההנחיות יהיו בהירות, מהירות, ואני מקווה שנצליח לעצור דברים באיבם. הצוות הזה יממש מיידית את התהליכים. כל הנושאים שציינתי מסוכמים עם יושב ראש השלטון המקומי, עם יושב ראש המועצות האזוריות, אשר יסייעו לנו גם ברתימת ההורים וגם ברתימת המנהלים. אני חוזר ומדגיש את מה שהודגש כאן על ידי ראש הממשלה, על מה שהודגש על ידי שר האוצר. הקפידו בבקשה על שלושת הכללים הבסיסיים, שמירת המרחק, ההיגיינה בשטיפת הידיים ובדברים נוספים, והמסכה שהיא מקשה אבל היא חיונית, על מנת לשמור על הבריאות. תודה רבה, שבוע טוב לכולם.